זה כמעט התגשמות של חלום שהוא בלתי מציאותי לחלוטין. לחשוב שזה תוך 3 חודשים הפך להיות מקרקע שהיא בתולית כזאת למקום שהוא יכול לאכלס עגלים. זה בעיניי, זה שיגעון. השיחה הראשונה לפרויקט הזה התחילה לפני 2.5 בערך. תהליך שנמשך המון המון זמן, אבל הנה הוא קורה, והמסעית הראשונה שמגיעה, הנה המסעיות הראשונות שמגיעות עם העגלים, אז זו התרגשות גדולה בשבילנו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן, אמן. זה מרגש. מרגש עצם הפעם הראשונה שאנחנו עושים פרויקט לעגלים. העוצמה והגודל של המקום, המהירות שהוא נבנה, השיתוף פעולה שנעשה פה עם תנובה, עם אדום אדום, עם היזם, עם שרון, עם מוסקוביץ', איתנו כספק, עם הקבלנים. זה מרגש, אין ספק. כל פרויקט נולד מרעיון. במקרה הזה זה היה רעיון שנבנה מחלקי רעיונות של כמה אנשים. כולם אומרים, חקלאות זה המתכון הבטוח להפסיד את הכסף. אני חושב שזה ממש לא נכון, כי עצם זה שאפשר לשים זרע באדמה ולתת לו מים ומשהו צומח, זה המכונה הכי מדהימה בעולם, לא צריך להשתולל עם פיתוחים. מפה רק צריך לדאוג שזה יהיה גם יעיל וכלכלי. זו דוגמה קלאסית של החזון של בן גוריון שאמר, בנגב ייבחן העם בישראל. זאת הוכחה של יזמות, של יכולת, של רצון ליישב את הנגב ולפתח אותו, ובאמת ישר כוח לכל העוסקים בזה. תודה על כל מה שעשיתם ושתהיה הצלחה גדולה מאוד. אמן! המדבר מדבר, אומר לך להיות צמר. זה המפתמה הכי יפה שאני ראיתי, הכי נכונה עבור אותה. ברמת הנגב גדלות היום כ-2,000 פרות חולבות שמייצרות מעל 20 מיליון ליטר חלב בשנה. התוצאות הטובות האלה מוכיחות שאזור רמת הנגב הוא אזור הכי טוב לגידול בעלי חיים. האזור מאוד יבש, מעט מאוד גשמים, מזג אוויר מאוד מאוד נוח. העגלים יחיו פה בתנאים של 5 כוכבים. עד היום חוות הגידול שלנו היו מרוכזות בעיקר באזור עמק יזרעאל, בעצם איפה שהתחילה הציונות. והיום אנחנו חונכים פה את המקום הזה, שלמעשה זה הציונות החדשה בנגב. זה בעצם משתלב כל כך טוב בחזון של תנובה, שמייצג את ישראל, בעצם את תחילת הקמת מדינת ישראל. אנחנו יוצאים פה בעצם לאיזושהי דרך חדשה שמבטיח לנו את הסגסוג של בקר תנובה לטווח ארוך. המאפיין הגדול שלנו זה עבודה בסקטור החקלאי. כל דבר שזז בחקלאות, אנחנו מעורבים בו, ורוצים להיות מעורבים בו. אז מכיוון שכך, טבעי שאנחנו נשמע ונגיע לפרויקט כזה בהיקפים כאלה. אומר לך להיות שמח, מזכיר לך שהכל... מה שמנחה אותי בעבודה הזאת, זה הראייה שלי את הדברים כבוקר, כמגדל. איך יהיה לי נוח לעבוד פה? איך נוח לעגל? עגל, בשביל להשתחרר מהאנרגיה של עודפי האנרגיה, שהוא זמן שהוא אוכל בעיקר, השתחררות האנרגיה נעשית בתנאים הכי טובים מול רקיע. השיטה הזאת בחצרות פתוחות עם רשת צל, תנאים אופטימליים לעגל לחגוג. אנחנו כרגע נמצאים בקרנטינה של קיבוץ הילות, ויש פה עגלים שהגיעו מאוסטרליה לפני חודש, ומפה, עגלים שיצאו מפה, כבר נסו לקדש ברנע. סוף סוף מקום שיכול לענות על כל הדרישות שלנו. בבקר תנובה תמיד חיפשנו מקום
שיהיה לו מבחינת מזג אוויר ומבחינת שטח טופוגרפי משהו מתאים לגידול הבקר. ומשהו דומה הוא מתאים לאזורים שקיימים באוסטרליה כדי שלעגל יהיה לו את הגידול אופטימלי. אני בטוח שהם מרגישים פה טוב. יושבים, נחים, שקועים בעצמם, הם לא מפחדים, הם לא מסתכלים עלינו. לא רצים. זה אומר שהם במצב טוב, שהם בריאים, שהם שלווים. הקמנו פה את אחד המקומות אולי היפה ביותר שיש בישראל לגידול בקר, ואנחנו מצפים להגיע במקום הזה לתוצאות מקצועיות, גם מבחינת איכות הבקר ואיכות הבשר שיגיע למפעל, וגם מבחינת יעילות העגל והיעילות הכלכלית לתוצאות מצוינות שאף פעם לא הגענו אליהן. אני חושב שאנחנו גם יכולים להביא פה פרנסה להרבה אנשים. כבר אני רואה מה קורה פה, איזה כמויות של אנשים שעובדים סביב הפרויקט הזה. החווה הזו, לפי דעתי, היא אחת החוות הטובות שאני נתקלתי, ואני אחד שמסתובב בעולם. מה שאנחנו נראה, בעזרת השם, בעוד כשנה, זה שדות של 3,000 דונם תירס, שבעצם פה יספקו מזון ל-6,000 עגל. אני חושב שזה חזון, וזה דבר מדהים בעיניי כישראלי. מבחינתי, זה להפריח את השממה. הכל פורח אצלך בלב. רק כאן זה אפשרי היום. אין מקום אחר בארץ שאפשר לעשות בו חקלאות אמיתית וגדולה חוץ מהנגב. יותר קל לפקח על מפתמות גדולות בתנאים טובים מאשר לרוץ בין הרבה מפתמות קטנות. כאן זה עסק גדול, שיש גם אילן לצמוח איתו. והוויז'ן של שרון הוא לא שזה ייגמר רק במפתמה. ואנחנו, כלומר, החלום לא נעצר בזה שהוא מתגשם, אלא הוא רק מתחיל להתגלגל, להיות גדול יותר. חלק קוראים לזה פנטזיונר, אני לא יודע, אני לא נכנס לזה, אבל אני רואה את החיים מאוד פשוט. חוץ מלהחזיר בן אדם מהמוות, הכל בר ביצוע. ומה שאתה מאמין קורה, אין פה בכלל שאלות. תאמין באמת, זה נוסע. ולקום בבוקר ולדחוף, בלי בכלל למצמץ. לקום ולהיכנס עם הראש בקיר, בסוף הקיר נופל. זה פשוט לאללה. בסוף זה נוסחה פשוטה מאוד, וזה מה שצריך לקרות, וזה גם מה שקרה פה, וזה גם מה שאני מאמין יקרה בהמשך, כי כל הג'אנם הזה שאנחנו נמצאים בו מתחדש. אני רואה פה עוד הרבה דברים שקורים מסביב.